שלום וברכה לכולם, שבוע טוב ומבורך. אנחנו עוסקים כזכור במצבים שבהם אין חזקת שלוש שנים לאומן, לאריס, לשותף, לבן בנכסי אביו. ועל אף ההלכה הזו שבמשנתנו, קבע הגמרא שלמדנו ביום שישי, כאן בדף ממז עמוד ב', שאם כל אחד מן האישים הללו הביא ראייה לבעלות, הראייה הזאת כמובן מתקבלת. כלומר, עקרונית אין לאומן חזקת שלוש שנים, אבל אם הוא מוכיח שהוא קנה את הקרקע כדת וכדין, ברור שההוכחה הזאת מתקבלת. לכלל הזה יש יוצא דופן אחד, והוא גזלן. רק לגביו אנחנו חוששים שגם אם בדיעבד הוא הביא איזושהי ראייה להסכמה מצד בעל הבית, כלומר הוא גזל את הקרקע והוא מוכיח באיזשהו מסמך או בדרך אחרת שבדיעבד בעל הבית כבר הסכים לתת לו את הקרקע, את הדבר הזה אנחנו מתקשים לקבל. משום שייתכן שבדיוק כמו שהוא גזל את הקרקע, ככה הוא הפעיל לחץ או איומים כאלה ואחרים שהובילו את בעל הבית להסכים בדיעבד למחירה. אז ביום שישי ראינו כמה הלכות שקשורות בנושא הזה, והגמרא עכשיו תחזור לאותן הלכות עצמן ולאותה מחלוקת עקרונית שיש בשאלה הזאת של מחירה מאולצת, מי שהכריחו אותו למכור שלא בהסכמתו, שלא ברצונו, והגמרא עכשיו תברר את הדברים יותר. אז הסוגיה הזאת, סוגיית תליו וזבין, סוגיה שידועה כסוגיה עצומה וגדולה, כולל גם ההשוואות שהגמרא כאן תעשה מיד בין מי שמאלצים אותו למכור לבין מי שמאלצים אותו לעשות דברים אחרים, כמו לתת גט או להביא קורבן. כדרכנו נשתדל בעזרת השם להזכיר רק את עיקרי הדברים. אז אנחנו בגמרא בדף ממז עמוד ב' לקראת סוף העמוד, אומרת הגמרא, אמר רב הונא, תליוהו וזבין זביני זביני. כלומר, אדם שתליוהו ממש באלימות הכריחו אותו למכור משהו מנכסיו, המכר הזה קיים. ואף על פי שמי שמכריחים אותו לעשות איזושהי פעולה, כנראה דעתו אינה שלמה, והרי מיסודי היסודות של עולם הקניינים זו כמובן הדעת, הוא צריך להסכים למחירה. אף על פי כן בא רב הונא ומחדש, אם בסוף הוא הסכים למכור, המחיר חל. מה היא טעמה? והתשובה של רב הונא, תשובה מפליאה, זה לא תשובה בכלכלה, אלא תשובה בפילוסופיה של הכלכלה. מה היא טעמה? כל דמזבין איניש, אילב דאניס, לא הווה מזבין, ואפילו הכי זביני זביני. כלומר, אנשים לא אמורים למכור חפצים. אדם עמל הרבה כדי שיהיה לו רכב, כדי שיהיה לו אוכל, כדי שיהיה לו בית, והוא לא אמור למכור אותם. כנראה שאדם שמוכר משהו מנכסיו, הוא עושה את זה בדלית ברירה. הוא עושה את זה כי הוא זקוק לכסף. ואף על פי כן אתה רואה שזביני זביני, אתה רואה שלמרות שהוא לא רוצה למכור, אף על פי כן המחר הזה קיים. מכאן לומד רב הונא שכל מי שמוכר אף על פי שהוא לא רוצה, המחר שלו אכן קיים. ושואלת הגמרא את השאלה המתבקשת, ודיל מהשני אונסא דנפשי מאונסא דאחריני, איך בכלל אפשר להשוות? אדם שמוכר משהו מנכסיו, גם אם הוא עושה את זה שלא ברצונו, זה מנפשי. כלומר, הוא עושה את החשבון הכלכלי, שווה לי למכור, לא שווה לי למכור. אולי עדיף לי לשמור על החפץ הזה. אבל איך אפשר להשוות דבר כזה למצב שבו בא מישהו אחר ומכריח וכופה אותו למכור? באמת, כבר הרשב"ם כאן, בדף ממז עמוד ב', רומז לזה שלא כל מחר שבעולם הוא מחר באילוץ. לא כל מחר שבעולם הוא מחר בעל כורחו. אדם שהוא איש עסקים, הוא מוכר כדי להרוויח יותר. הוא מוכר כי כך דרכו וזו פרנסתו. ולכן ברור שיש מחירות שלא נכון לראות אותן כמחירות שבאילוץ. אבל אף על פי כן, כך מסביר הרשב"ם, יש מקום גם לדברי רב הונא. כלומר, לעתים הדבר הזה באמת קורה. אדם נאלץ להיפרד מאיזשהו נכס בין מיטלטלין, בין מקרקעים שלא בטובתו. הוא היה רוצה להשאיר את הנכס הזה אצלו. ואף על פי כן, המחר חד. ואם כן, כדי לא לחלק בין מחר למחר, רב הונא קובע באופן גורף, כך הוא מבין את ההלכה, שזביני זביני. אבל שוב, הגמרא אומרת, עדיין הדבר הזה, כאשר מדובר שוב על אונסא דנפשי, על איזושהי החלטה שלו, איזשהו ניהול כלכלי שלו, זה לא דומה למצב שבו מישהו אחר כופה עליו למכור. ולכן אומרת הגמרא, כדי להסביר את רב הונא, אלא כדתניא. אולי דברי רב הונא מבוססים על הלכה אחרת, בתחום שונה לחלוטין. דתניא, דף ממחת עמוד א', יקריב אותו, כך אנחנו קוראים בתחילת ספר ויקרא, ממש בקורבן העולה הראשון, אם עולה קורבנו מן הבקר, ולא כתוב יקריבנו, אלא כתוב יקריב אותו, מלמד שכופין אותו. כלומר, אם אדם מתנדב להביא עולה והוא מתמהמה ולא מביא את הקורבן, בידין יכול לכפות אותו להביא את הקורבן, יכול בעל כורחו, כלומר, ממש לחייב אותו, למרות שהוא עדיין מתנגד ולא מוכן להביא, בית הדין ממש יאלץ אותו לעשות את זה. תלמוד לומר, לרצונו, הכיצד, כופין אותו עד שיאמר רוצה אני. כלומר, מצד אחד מפעילים עליו לחץ משמעותי, אבל מצד שני, הוא צריך בסוף להסכים. וכאשר הוא הסכים, הגם שההסכמה הזאת הייתה תחת לחץ, הקורבן הזה הוא קורבן
כשר. ובכן, ייתכן שגם רב הונה מדבר על מצב שבו אילצו וכפו מישהו לבוא ולמכור משהו מנכסיו, אבל אם בסוף הוא נתרצה, הרי שהמחר הזה אכן חל. אם נקבל את ההשוואה בין ההלכה הזו, כופינו אותה עד שיומה רוצה אני, הלכה בהלכות קודשים, לבין הדין שלנו, חייבים להגיע למסקנה שבאמת אליה יגיעו הרשב"ם והתוספות ועוד ראשונים, שגם במקרה של רב הונה, של תליוהו וזבין, הוא צריך לומר רוצה אני. כלומר, אין די בזה שהוא בדיעבד הסכים למחירה, וכמו שנראה מיד בהמשך הסוגיה, הוא קיבל כסף ונתן את החפץ, זה לא מספיק. אלא תליוהו וזבין, עד שאמר רוצה אני במחירה. כך באמת מבין הרשב"ם את הסוגיה, אבל כבר העירו רבים שברמב"ם זה לא כתוב. והרמב"ם מבין שתליוהו וזבין המחירה באמת חלה גם אם בסוף הוא לא אמר רוצה אני. מי שמבקש לעיין ולהרחיב יותר בנתיבות המשפט בסימן ר"ה, זה לא בדיוק בקטע הראשון, כי מי שיפתח שם בנתיבות יראה שיש הקדמה מאוד מאוד ארוכה, באמת ארוכה במיוחד של הנתיבות לסימן ר"ה, הקדמה שעוסקת בכל ההלכות של מודעה, מיד נגיע גם אליהם, שכן מי שמאלצים אותו למכור, הפתרון ההלכתי שלו הוא למסור מודעה מראש. אז כאמור, אחרי כל ההקדמה של הנתיבות, כאמור, סימן ר"ה בחושן משפט כמובן, לעניין של מודעה, בסעיף קטן א' שם, בקטע הראשון, כאשר הוא מגיע לפרש את דברי השולחן ערוך כדרכו, שם הוא עוסק בהרחבה במחלוקת הזו בין הראשונים, האם בדיני מקח וממכר, במחירה מאולצת, צריך גם לומר רוצה אני, כלומר הוא ממש צריך לומר את זה בפירוש, או שבסופו של דבר הקרבת קורבן, יש בה אמות מידה אחרות, שם, וגם בגט שנגיע אליו מיד, הוא צריך לומר רוצה אני, אבל לעניין מקח וממכר, גם אם לא אמר רוצה אני, אלא פשוט נתרצה בפועל המחירה וביצע אותה, כבר הדבר הזה מועיל. סוף כל סוף, הגמרא אומרת, הסברה כשלעצמה של רב הונה, הסברה שאומרת שכל מחיר הוא מחיר מאולץ, הסברה הזאת אינה מתקבלת, אבל אפשר ללמוד את דברי רב הונה מאותה הלכה שכופין אותה עד שיומר רוצה אני בקורבנות. שואלת הגמרא, הרגע, אבל בדין משנה התם, דניחא לידי תיהב אלי כפרה. כלומר, סוף כל סוף, נכון שהוא לא רצה להביא את הקורבן, ונכון שמדובר רק על קורבן עולה, שבפשטות הוא לא קורבן שמחפר, כמו שהתוספות כאן בפנים לסוגיות האחרות שאומרות שעד רבה, דווקא כאשר מדובר על קורבן חטאת או אשם, אנחנו לא נכפה את האדם, כי ההנחה היא שהוא מיוזמתו כבר יביא את הקורבן, כי הוא רוצה שתהיה לו כפרה. אבל, עוד פעם, אני לא נכנס לנבחי ההלכות בענייני קודשים, גם בקורבן עולה יש מימד מסוים שמחפר, ולכן, אם באמת הוא נתרצה בסוף ואמר רוצה אני, אז אפשר לקבל את הקורבן שלו. ניחא ליה דתיהב אלי כפרה. התוספות כאן מאירים בכל זאת הערה אחת שהערה מאוד משמעותית, ואומרים התוספות, רגע, אבל אם בסוף הוא אמר רוצה אני, אז מה בכלל החידוש? מציעים תוספות לומר, אבל היית חושב שקורבן כזה, שהיינו צריכים ממש לכפות אותך, היינו צריכים לאלץ אותך להביא את הקורבן, אז עד כדי כך אומרים תוספות, זה ממש זבח רשעים תועבה. כלומר, אנחנו לא רוצים, אני אומר את זה בלשון העם, אל תעשה טובו. אולי אנחנו לא רוצים לקבל קורבן מאדם שזו ההתנהלות שלו. כמה שמלן שזה מועיל. וניחא ליה דתיהב אלי כפרה. ולכן שוב, אולי המנגנון הזה של כופין אותה עד שיאמר רוצה אני מועיל בקורבנות, אי אפשר ללמוד ממנו לדיני מקח וממכר שלנו. ואלא אומרת הגמרא מסייפה, כי אותה הלכה של כופין אותה עד שיאמר רוצה אני מוכרת לנו לא רק מקורבנות, אלא גם מגיטין. וכן אתה אומר בגיטי נשים, שהלכה בסיסית ויסודית לגבי גט, זה שגט חייב להינתן מדעתו של המגרש, וכאשר הרמב"ם מונה את עשרת הדברים, עשרת התנאים שבאו להכשיר את הגט, התנאי הראשון שהרמב"ם מזכיר זו ההלכה הזאת, כלומר שנתינת הגט באמת תהיה מרצונו הטוב של המגרש, מעיקר הגירושין, כמו שכותב הרמב"ם פרק א' הלכה א' מלכות גירושין, ואף על פי כן באה הברייתא ואומרת שגם בגיטי נשים כופין אותו עד שיאמר רוצה אני. כלומר גם בגיטי נשים מי שמסרב לגרש את אשתו אבל על פי ההלכה זה מצב שבו הוא כן מחויב לגרש אותה, בית הדין יכפה אותו עד שיאמר רוצה אני. אז שוב, גם מקח וממכר יכול להועיל אם כופין אותו עד שיאמר רוצה אני. אבל שוב דוחה הגמרא ואומרת, ודין משנה התם דמצווה לשמוע דברי חכמים. כלומר, הכפייה הזו שיכפו אותו עד שיאמר רוצה אני, תקפה ומועילה רק משום שסוף כל סוף ככה הלכה, וזו שורת הדין, והאיש הזה באמת צריך היה לגרש את אשתו, ובמהותו, ברצונו הטוב, הוא רוצה לשמוע דברי חכמים. לפני שנה ממש בדיוק, זה היה בימים שבואך ראש חודש אלול תשפ"ג, לקראת סיומה של מסכת גיטין, דיברנו על העניינים הללו של כפיית גט, שלחתי אז כמה וכמה דפי מקורות בנושאים הללו, ולא נחזור אליהם כאן, כי אלה נושאים שמקומם בגיטין, אבל לא בבבא בתרא, אבל רק משפט אחד, היות שהסוגיה הגיעה לפנינו,
הרמב״ם פרק ב' הלכה כף מהלכות גירושין, הלכה מאוד מאוד מפורסמת ברמב״ם, כאשר הרמב״ם מסביר למה המנגנון הזה של כופין אותו עד שיאמר רוצה אני באמת מועיל לנתינת גט, וכותב שם הרמב״ם שמי שתקפו יצרו הרע לבטל מצווה או לעשות עבירה, והוכה עד שעשה דבר שחייב לעשותו, או עד שנתרחק מדבר שאסור לעשותו, אין זה אנוס ממנו, אלא הוא אנס עצמו בדעתו הרעה. לפיכך, זה שאינו רוצה לגרש מאחר שהוא רוצה להיות מישראל, רוצה הוא לעשות כל המצוות, הוא להתרחק מן העבירות ויצרו הוא שתוקפו. וכיוון שהוא כאן שתשש יצרו ואמר רוצה אני, כבר גרש לרצונו. אז זו הלכה, כמו שאמרתי, מאוד מאוד מפורסמת ברמב״ם, וטרחתי לשוב ולקרוא אותה למרות שדיברנו עליה אז בגיטין, משום שרבים ציינו שהמקור לרמב״ם הוא דווקא הגמרא כאן בבבא בתרא בדף ממ"ח. משום שהביטוי הזה, מצווה לשמוע דברי חכמים, וזה שכפיית גט מועילה מכוח העיקרון הזה, זה באמת חידוש שמתחדש כאן בגמרא לפנינו בבבא בתרא. הוא לא כתוב בסוגיה המקבילה בגיטין. ולכן הרמב״ם שמבין שהרצון הבסיסי של כל אדם הוא לקיים תורה ומצוות ולשמוע דברי חכמים, העיקרון הזה מבוסס על הסוגיה שלנו. סוף דבר, כאשר כופין אותו לגרש, זה כדי לשמוע דברי חכמים. כאשר כופין אותו להקריב קורבן, זה היכד דתיה ולא כפרה. מי אמר שכפייה למקח וממכר מועילה? הרי סוף כל סוף. הרי סוף כל סוף האדם הזה לא בהכרח רוצה למכור, ולכן ההוכחות מנתינת גט או ההוכחות מהקרבת קורבן לא בהכרח תקפות למקרה שלנו. ולכן מסכמת הגמרא ואומרת, אלא סברה הוא, אגב אונסי גמר ומקנה. כלומר, אנחנו חוזרים בעצם לאותה טענה שטען רב הונא מלכתחילה, שבעצם בכל מקח וממכר יש פן כזה, ומגיעים למסקנה שסוף כל סוף הוא מן התרצה, ושוב אני מזכיר את מחלוקת הראשונים, האם הוא צריך לומר בפירוש רוצה אני, או שאין צורך באמירה מפורשת, אבל הסברה, ההנחה היא, שבאמת רצונו לבצע את הקניין הזה. אגב, אונסי גמר ומקנה, כשהוא שואל את עצמו מה עדיף לי, לסגור את הפרשייה הזאת, למכור את החפץ, לקבל בעדו כסף, או לסבול אלימות או כל אמצעי לחץ אחר, אז אגב אונסי אכן גמר ומקנה. מקשה הגמרא, מוטיב רב יהודה, גט המעושה בישראל כשר ובעקום פסול. כלומר, כל מה שאמרנו שכופין אותו עד שיאמר רוצה אני לתת גט, זה דווקא אם הדבר נעשה בבית דין של ישראל. אבל אם משום מה בא בית דין של עקום והוא זה שקפה את הגט, אז הגט הזה חוזר להיות גט מעושה, שעל פי ההלכה גט מעושה כמובן פסול. ובכן, בעקום הוא פסול, אלא שבעקום חובטין אותו ואומרים לו עשה מה שישראל אומר לך, אז לא כתוב בפירוש מה הדין. זה חלק מהדיון כאן בין הרשב"ם לבין התוספות, אבל השורה התחתונה היא שאם באמת על פי הלכה, על פי בית דין של ישראל, אדם כזה צריך היה לגרש, אלא שאין לנו את אמצעי הלחץ להפעיל עליו, אז אפשר לעזר גם באמצעי לחץ אחרים ובאמצעות בית דין של עקום לחוות אותו עד שיאמר רוצה אני. ו עוד פעם, אם הדבר מבוסס על עשה מה שישראל אומר לך, כלומר לציית להלכה שמחייבת גירושין במקרה כזה, במצב כזה הגט אכן קשה. שואלת הגמרא, והמי, התמנה מנימה, אגב אונסי גמר ומגרש. כלומר, סוף כל סוף, למה בעקום הוא פסול? הרי גם שם, הוא לא רוצה את זה, וזה לא מבוסס על איזשהו עיקרון הלכתי, אלא על חשבונות של אותו בית דין של עקום שקופה עליו את הגירושין, אז מה? אבל סוף כל סוף גמר ומגרש. עונה הגמרא, התמרה לה, אמר רב משרשיה, דבר תורה אפילו בעקום כשר. אתה צודק, באמת מעיקר הדין אנחנו מניחים שאם עקום כפו עליו והוא נתרצה, אז הגט הזה כשר. ומה הטעם אמרו בעקום פסול? כדי שלא תהה כל אחת ואחת הולכת ותולה עצמה ביד עקום ומפקעת עצמה מיד בעלה. כלומר, כאן מדובר על חשש צדדי לחלוטין, שאישה שהסתכסכה עם בעלה תלך ותרקום קשר עם איזשהו אדם מהבית דין של עקום, אותו אדם יהיה לו אינטרס לכפות על בעלה לגרש אותה, ולכן באו חכמים ואמרו שהגט הזה פסול. אבל אין החינם אם מדאורייתא, גם הגט הזה נחשב כגט שיש בו דעת, בדיוק כמו המחירה לשיטתו של רב הונא, שגם היא מחירה שיש בה דעת, של תליו וזבין. נכון שיש לדון במקורות הדעת, כלומר מה הוביל אותך, מה הוליך אותך, מה גרם לך שדעתך תהיה שאתה רוצה למכור או שאתה רוצה לגרש. אבל סוף כל סוף הדעה עכשיו היא שהוא אכן רוצה לגרש, וממילא הדבר הזה אכן מועיל. ממשיכה הגמרא ואומרת, וזה חוזר למקורות שדיברנו עליהם ביום שישי. מוטיב רב עם נונה,
לקח מסיקריקון. אז אני מזכיר שוב, הסיקריקון, הכוונה אותם שלטונות שאינם יהודים, באים ומפקיעים בכוח קרקע ממישהו, זה כמובן גזל גמור, אבל אז הלך מישהו וקנה מהסיקריקון. קנה מהם. לקח מסיקריקון וחזר ולקח מבעל הבית. כלומר, בעל הבית באמת הפסיד את הקרקע שלא בטובתו, באילוץ, ואז במישהו אמר לו, תקשיב, גם ככה לקחו לך, אז מה אכפת לך? תמכור לי כדת וכדין. תן לי את הקרקע. והדין הוא שאם הוא לקח מסיקריקון וחזר ולקח מבעל הבית, מקחו בטל. כלומר, הקניין הזה לא מועיל שום דבר, וזו כמובן קושיה עצומה על רב הונא והמאי. התמנה מנימה, אגב אונצה, גם ארו מקנה. כלומר, ברור שגם במצב כזה, אותו אדם לא היה רוצה את כל הפרשייה הזאת, לא היה רוצה להסתבך עם הסיקריקון, ולא שיבואו אחר כך וידרשו ממנו למכור את מה שהסיקריקון כבר לקח לו בכוח, אז מה? אבל סוף כל סוף, אם הוא חזר ולקח מבעל הבית, אז יש כאן קניין גמור, תליו וזבינס בנזבין. אומרת הגמרא, היית מרעלה, ושוב, צוטט ביום שישי, אמר רב, לא שנו אלא דאמר לי, לך חזק וקנה. כלומר, שבעל הבית, אותו נגזל, אמר לו, אתה יודע מה, יאללה, תיקח, לך חזק וקנה. אני לא ממש מוכר לך את זה, זה כבר אצלך, אז תלך ותיקח. על זה נאמר שהמקח בטל. כי בעצם בעל הבית ניכר מאמירת לך חזק וקנה, שאין כאן באמת מכירה אמיתית של הקרקע. אבל הנה חינם יאמר רב בשטר קנה. אם ילך אותו אדם שקנה מסיקריקון, יחזור למרקמה, יחזור לביילים החוקי, והביילים החוקי ממש יכתוב לו שטר כשר, הנה חינמי במצב כזה קנה. אבל אומרת הגמרא ולשמואל, שראינו ביום שישי שהוא חולק על רב, דאמר, אף בשטר נמי לא קנה. כלומר, אפילו אם הביילים החוקי יכתוב לאותו קונה מן הגזלן שטר כשר, הוא עדיין לא קנה. אז מה יקרה למימה? הרי שוב, קשים דברי רב הונא, הרי לפי רב הונא, ודאי אם כתבו לך שטר, אז אתה נחשב לביילים. אומרת הגמרא, וזה, זו חלוקה עקרונית לכל אורך הסוגיה, מודה שמואל, היכא דיהב זוזי. כלומר, החלוקה העקרונית, וגם זו מחלוקת בין הראשונים, האם החלוקה הזאת בעצם הייתה מתחילת הסוגיה או שמתחדשת רק עכשיו, אבל הנקודה היא שיש לחלק בין מחר לבין מתנה. כלומר, הגמרא הבינה שאותו אחד שחזר ולקח מבעל הבית, הוא לקח בלי כסף. אלא הוא בא לבעל הבית ואמר, אתה יודע מה, זה גם ככה אצלי, אז תתן לי את זה מבחינה חוקית. בא הרב ואומר, אם הוא כתב שטר זה מועיל. בא שמואל ואומר, גם שטר לא מועיל. אבל גם שמואל יודע שאם הוא יעב זוזה, כלומר אם הוא חזר למרקמה ואמר, תקשיב, זה לא בסדר מה שעשו לך. הסיקריקון לקח ממך ולא שילם, ולכן מה שאני הולך לעשות עכשיו זה לקנות את זה ממך כדת וכדין ולשלם לך כסף. במצב כזה מודה שמואל. שמואל אומר שאם בא המרקמה, הביילים החוקי, וקיבל כסף, הנה חינמי, יש כאן הסכמה שבדיעבד לעסקה, וחזרנו להלכה של תליו וזבינס בנזבין. ואם כן, תליו ויהיב, אם הוא נותן משהו במתנה, הנה חינמי, לא בטוח שהדבר הזה מועיל. אבל אם הוא גם קיבל כסף, וזו לא מתנה, אלא מכירה, אז הדבר הזה מועיל אפילו לשמואל, בין בדין של רב הונא של תליו וזבין, והוא קיבל כסף, בין במקרה של לקח מסיקריקון, וחזר ולקח מבעל הבית. אז בשיעורו של מורנו הרב ליכטנשטיין בספר, נדמה לי של השיעור האחרון, או אחד לפני האחרון בספר, על הנושא הזה של תליו וזבין, יש עריכות רבה, איך בדיוק לנסח ואיך בדיוק להגדיר את ההבדל שבין מכירה לבין מתנה. האם במתנה צריך פשוט יותר דעת? כי הרי במתנה אין שום דבר שיחולל כאן את העסקה למעט רצונו הטוב של הנותן. ולכן במתנה באמת צריך רצון צלול וברור ומלא, כי בלי זה אין מתנות. או שאולי יש סיבה אחרת לחלוקה בין מכר למתנה, וכאמור הרב חוקר שם בעריכות וגם מציע כל מיני נפקמינות, לא נעריך בהן כאן. אבל שוב, השורה התחתונה היא שגם שמואל מודה שאם הוא קיבל כסף, הרי זה מחר באילוץ, מחר באילוץ באמת מועיל. ושעכשיו חוזרת הגמרא לדעה שסיימנו בה ביום שישי, ואומרת הגמרא או לרב ביבי, דמסיים בה משמי דרב נחמן, קרקע אין לו, מעות יש לו, מה יקלה מימה? כלומר, רב ביבי חולק אפילו על מה שאמרנו בשם שמואל. והוא בא ואומר שמי שלקח מהסיקריקון, המקח הזה לא שווה כלום. קרקע אין לו, מעות יש לו, הכוונה, תחזיר את הכסף לבעליו, הקרקע תחזור אליך, אבל אתה לא יכול לומר שהייתה כאן עסקה, אפילו בדיעבד, ואפילו אם קיבלת כסף. אז מה יקלה מימה? סוף כל סוף, זה ודאי לא תואם את דברי רב הונא של תליו וזבינס בנזבין. אומרת הגמרא, רב ביבי מימרא הוא, ומימרא לרב הונא לא סבירה. כלומר, פה אנחנו באמת מרימים ידיים ואומרים, מחלוקת המוראים. אל תתבלבל, אמנם זה היה ביום שישי, אבל רב ביבי זה לא ברייתא ולא משנה, זה בסך הכל חידוש של המוראים. והחידוש הזה לרב הונא לא סביר עליו, כמו שאומרת הגמרא במקומות אחרים, גברא אגברא קרמי. רב ביבי באמת לא מקבל את סברת רב הונא.
רבי ביבי אומר, אין דבר כזה מחר באילוץ. ואם הכריחו מישהו למכור, אז בכל רגע נתון אפשר לבטל את כל הדבר הזה, הכסף יחזור, מהנכס יחזור אלה. טוב, סוף כל סוף יש מחלוקת המוראים, רבה מגיע עכשיו למסקנה המתבקשת, והיא שראינו שאפילו שמואל מודל החידוש של רב הונה, ודאי שגם רב מודל החידוש הזה, ולכן אמר רבה, הלכתה תליור וזבין, זביני זביני. כלומר, היות שאנחנו רואים שגם רב וגם שמואל בעצם מתבססים על אותה נקודה, בעצם מבינים שהסכמה שבדיעבד, אפילו במקרה שלקח מסיק הריקון, ההסכמה הזאת מועילה, אם אלא ההלכה כדעת רב הונה, שמחר באילוץ אכן תקף, וכך כמובן פוסק גם הרמב״ם ושאר הראשונים, שסוף כל סוף אם אילצו אדם למכור, המחר הזה תקף. רבא בכל זאת מנסה להציע אי אליו סייגים ואומר, ולא אמרן, אלא בשדה סתם, אבל בשדה זו לא. כלומר, אם הכריחו אדם למכור אחת משדותיו, אז אתה אומר שטוב, לא אמרו לו איזה. ולכן, אם הוא בחר באחת מהם, כנראה נתרצה, כנראה סבר וקיבל, כנראה זה כבר בסדר מבחינתו. אבל אם באו ואילצו אותו למכור שדה ספציפית, לא, פה אתה לא אומר תליו וזבין זביני זביני. ממש לא, כי הכריחו אותו למכור דווקא את זאת. ועוד אומר רבא, ממחת עמוד ב' ובשדה זו נמי, לא אמרן אלא דלא ארצי זוזי. כלומר שלא ממש ספרו לו ביד את הכסף, אבל ארצי זוזי לא, כלומר אם הוא קיבל כסף, אז אפילו ביקשו ממנו את השדה הזו, עדיין המחר קיים, כי הנה אתה רואה שהוא קיבל את הכסף. ועוד אומר רבא ולא אמרן, אלא דלא הווה ללהשתמותי. כלומר, שלא היה לו שום דרך להימלט מזה. באו והכריחו אותו למכור שדה ספציפי. לא יכול היה לברוח, אבל אם הווה ללהשתמותי, כלומר, יכול היה איכשהו לברוח מן האילוץ, ובכל זאת החליט לא לברוח. ולמה, אתה יודע מה? אתם מאלצים אותי למכור? בבקשה, אני אמכור, תתנו לי כסף. גם במצב כזה, לא. כלומר, גם במצב כזה, המחר אכן קיים. אבל, למרות ההסתייגויות הללו של רבא, אומרת הגמרא, והלכתה בחולו דהבוס ביני זביני, ואפילו בשדה זו. כלומר, אפילו אם ילצו אותו למכור שדה ספציפית, עדיין המחר הזה אכן חל, עדיין המחר הזה אכן קיים, משום שאנחנו מניחים שאגב אונסי גמר הוא מקנה, כלומר, סוף כל סוף רצונו הוא באמת למכור גם את השדה הזו. ולמה ברור לנו שבניגוד לסייג הזה של רבא, גם במקרה כזה המחר חל? עכשיו עוברת הגמרא לתחום נוסף, דיברנו כבר על מקח וממקה, דיברנו על גיטין, דיברנו על קורבנות, אומרת הגמרא, בוא נשאל מה קורה בקידושין? אומרת הגמרא דה אישה כשדה זו דמיה, ואמר המימר תליוהו וקדיש קידושיו קידושיים. עד עכשיו דיברנו על מי שאילצו אותו לגרש, עכשיו אומרת הגמרא מה קורה כאשר מאלצים לקדש. וכאן יש מחלוקת בין הראשונים, תליוהו וקדיש, את מי? האם אילצו את האיש לקדש אישה פלונית, כלומר הוא לא רצה להתחתן איתה, אבל הכריחו אותו להתחתן איתה, או תליוהו וקדיש הכוונה שהכריחו אותה. אילצו אותה לקבל קידושיה למרות שלא רצתה בזה. אז הרשב"ם והרבה ראשונים מסבירים שכל הסוגיה מדברת עליה, לאור האוקימתא שנראה מיד, ותכף נראה את הנושא של אפקינו רבנן לקידושין מיני, שמדובר עליה. אבל הרמב"ם, פרק ד' הלכה א' מהלכות אישות, מבין שכאן בסוגיה תמונות שתי ההלכות. כלומר, מדובר פה גם על אישה שאילצו אותה להתקדש, אבל גם על איש שאילצו אותו לקדש. ולדעת הרמב"ם באמת יש הבדל בין הדברים. והרמב״ם שם כותב, אין האישה מתקדשת אלא לרצונה, והמקדש אישה בעל כורחה אינה מקודשת. הדין הזה מבוסס על הפקיעינו שנראה מיד. אבל אומר הרמב״ם, האיש שהנשוא הוא עד שקידש בעל כורחו, הרי זו מקודשת. הרייבד שם רק מאיר ואומר, והוא שיומר רוצה אני. כלומר, כופין אותו עד שיומר רוצה אני, ובמגיד משנה שם, כמו שאמרתי, פרק ד' הלכה א' מלכות אישות, יש דיון חשוב על מה שכבר הזכרתי מקודם, על השאלה האם באמת צריך לומר רוצה אני, שכן, כמו שהדגשנו מקודם, בכל מה שקשור למקח וממכר, משמע ברמב״ם שהוא לא צריך לומר רוצה אני. די בזה שהילצו אותו למכור, אז המחר הזה באמת תקף. המחר הזה אכן חל, ולא צריך יותר מזה. טוב, אז כאמור, זאת לגבי השאלה האם רוצה אני או לא, פשט הסוגיה כמו שנראה מיד, שמדובר על אישה שהילצו אותה להתקדש, ועל זה אומר המימר שתליוהו וקדיש קידושיו קידושים. כלומר, ברור שכאן מדובר על שדה זו, הוא לא מקדש סתם ככה אישה בעולם, אלא מקדש את האישה הספציפית הזאת, ובכל זאת, הקידושין מעיקר הדין אכן תקפים. הזכרתי מקודם את כל הדיון הגדול לגבי האילוץ למכור או האילוץ לתת מתנה, וגם כאן מעריכים התוספות לדף מח עמוד ב' ושואלים, האם אישה שמאלצים אותה להתקדש, זה נחשב כאילו היא קיבלה מתנה, זה נחשב כאילו היא נותנת מתנה בעל כורחה, או כאילו היא מוכרת בעל כורחה, או במילים אחרות, האם אישה שנתקדשה, יש לה איזשהו רווח מזה? היא מרוויחה מזה משהו? ואם ככה זה דומה לדין של מי שאילצו אותו למכור? או שהיא בעצם לא מרוויחה מזה שום דבר, ואז זה דומה לדין של מי שאילצו אותו לתת במתנה.
אז כמובן מדובר על שאלה עקרונית בהבנה של הקידושין בכלל, האם האישה נחשבת כמקבלת משהו או לא, תוספות כאן מעריכים בעניין הזה. אז שוב, מעיקר הדין, תליו וקדיש קידושיו קידושין. אלא שבאמר ברבשי ואומר, באישה ודאי קידושין לא הוו. אם אילצו אישה לקבל קידושין, בדיעבד זה לא יכול להועיל. מדוע? הוא עשה שלא כהוגן, לפיכך עשו אמו שלא כהוגן, ואף כאינו רבנן לקידושין מיני. וזו אחת מדוגמאות לא רבות, אבל קיימות גם במקומות אחרים, שחזל עושים שימוש בעיקרון הזה של אף כאינו לקידושין, ולפי ההסבר הרווח בין הראשונים, הכל הוא חלק מאותו עיקרון שאומר שיש כוח ביד חכמים לעקור דבר מן התורה, במקום שבו נראה להם שהדבר הזה נצרח עד למאוד. כמו למשל, במי שמאלץ אישה לקבל קידושין, למרות שהדבר הזה הוא לא מרצונה. והוא עשה שלא כהוגן, ולכן הפקיעו את קידושה. אלא שאומרת הגמרא, אמר לי רב מינה לרב אשי, תנח דקדיש בחספה. אם אדם קידש בכסף, אני מבין את המנגנון של הפקעת קידושין, ומסביר כאן הרשב"ם באריכות, שמדובר על הפקר בדין הפקר. כלומר, אותו כסף שהוא נתן לאישה וקידש אותה, בהם חכמים מפקירים את הכסף. אם היא לא קיבלה כסף, אז הם כאן קידושין, וככה חכמים יכולים בעקיפים למוטט את הקידושין הלל. הרשב"ם גם מזכיר את אותה דעה שנדונה גם במקומות רבים, רש"י בקידושין ועוד ועוד, שבעצם קידושי כסף הם רק מדרבנן, ולכן חכמים יכולים להפקיע אותם. אבל הרשב"ם מתנגד כידוע לפירוש הזה, ולא נאריך עכשיו בשאלה של קידושי כסף. על כל פנים, הגמרא מבינה שאם קידש אותה בכסף, אפשר להפקיע קידושין. אבל קדיש בביאה מעיקה למימה. הרי היה כאן, יש כאן מעשה שנעשה, איך את המעשה הזה אפשר להפקיע? אמר לי, שביו הרבנן לבילתו בילת זו. כמו שאמרתי, כמו שמדגישים כאן לתוספות, זה חלק מכוח החכמים לעקור דבר מן התורה. נכון, היה כאן מעשה של ממש, נכון, הייתה כאן ביאה, ואף על פי כן באים חכמים ואומרים, הדבר הזה בטל ומבוטל, הוא עשה שלא כהוגן, לפיכך יעשו אמו שלא כהוגן, ושוב אני חוזר ואומר, הרמב"ם מבין שמה שכתוב כאן, זה שדווקא כאשר אילץ את האישה להתקדש, אז הקידושין מבוטלים, אבל אם אילצו איש לקדש, אז הקידושין אינם מבוטלים. נסיים את הגמרא בעוד סיפור אחד על הנושא הזה של אילוץ למכור. תווי, שהוא כנראה אדם שלילי, אלים בעייתי, תלה לפפי אקינרה וזבי. יש כאן דיון בין הראשונים, האם תלה אותו על העץ כדי שיסכים למכור, או שתלה אותו במקום אחר, לא על העץ, כדי שיסכים למכור לו עץ בשם קינרה. זה כנראה סוג של שזיף או עץ פרי אחר. טוב, אז לא ברור אם הוא תלה אותו על עץ הפרי הזה, או שהוא רק תלה אותו במקום אחר כדי שימכור לו עץ פרי. סוף כל סוף, פפי הזה בדלת ברירה. נאלץ למכור. חתם רבא ברברחנה המודעה והאשקלתא. אשקלתא פירושו של דבר, שטר המכירה. השטר שאומר שתווי באמת יכול לזכות בנכס. אז רבא ברברחנה חותם על מודעה, כי כנראה פאפי הבין שכבר אין לו ברירה, באלימות קשה מוציאים ממנו את הנכס, ולכן הוא מוסר מודעה, דעו לכם שהנכס הזה שאני מוכר זה שלא ברצוני, אבל בא רבא ברברחנה וחתם על שניהם, גם על המודעה וגם על שטר המכר. אמר רב הונה, מן דחת עם המודעה שפיר חתים, כי זה מקרה קלאסי קלאסי של מודעה, שמאלצים אדם למכור והוא לא רוצה בזה, אז הפתרון ההלכתי שעומד לרשותו זה למסור מודעה, ומן דחת עם האשקלתא, גם שפיר חתים, כי רב הונה לשיטתו, כמו שראינו מקודם, תליו וזבין, זביני זביני. אבל אומרת הגמרא, רגע, לא הבנתי, ממה נפשך? אם מודעה לא אשקלתא, ואשקלתא לא מודעה, איך זה יכול להיות? איך אפשר לדרוש גם וגם? או שאתה מאפשר לכתוב מודעה, אבל אז האשקלתא, אז שטר המכר בטל ומבוטל, כי זה שטר מכר שנמסרה עליו מודעה. ואם אתה אומר שיש אשקלתא, כלומר שיש שטר מכר, אז זה אומר שאתה לא נותן תוקף למודעה. אומרת הגמרא, נכון, זו בדיוק הכוונה, הכי כאמר, אילב מודעה, כלומר איל מלא הייתה מודעה מפורשת, מן דחת עם האשקלתא שפיר חתים, כי רב הונא לטעמי, דאמר רב הונא, תליו וזבין זביני זביני. כלומר, ובזה אנחנו מסיימים, כל הערב דיברנו על השיטה המחודשת הזאת של רב הונה, וראינו שהיא השיטה שמתקבלת לבסוף, שמחר מאולץ אכן תופס ואכן חל, ובכל זאת, כמו שהדגשנו, יש מנגנון הלכתי שמאפשר לבטל את זה, שמאפשר להתגבר על זה, וזה המנגנון של מודעה. ולכן, אם נמסרה מודעה, מצוין, אם לא נמסרה מודעה, חזרנו להלכה הבסיסית, שגם מחר מאולץ אכן תקף ואכן מועיל. שבוע טוב ומבורך לכולם.